והמאבטח מקבל את האישור הזה, הוא נותן להם להיכנס, הוא אמור לתדע אתכם שיש עובד חשמל, עובד בזק, או כל בעל מקצוע שמגיע, שתדעו לגבי הנושא הזה. שריפות, כמו שאמרתי, יש שריפות קטנות, אז לדאוג עם כיבוי אש, עם המטף, לכבות את האש. אנחנו נזמין, אתם לוחצים לחצה מצוקה, מוקד העירוני מזמין כיבוי. אם השתלטתם על השריפה, מה טוב, אם לא, זה הצלת חיים, קודם כל להוציא את הילדים מאזור המוסד החוצה, לשטח הכינוס, עד להגעת כיבוי אש כדי לכבות את השריפות. פציעות, כל פציעה של ילד, אני לא מדבר על פציעות חתך של פלסטר וכדומה, אם יש פציעות חירום, פציעות חמורות, שבירת יד, רגל וכדומה, מכה בראש, לדווח לקב"ט, ותכף אני אתן לכם מספרי טלפון של חירום רפואי לגבי מוסדות חינוך. בריחה, יש ילדים שפשוט לא רוצים גם להיות בקטנה, לא יודע מה, רב עם איזה אחד הילדים, ברח מאזור בית הספר, לדווח לקב"ט, כדי שאותו קב"ט ידע בנושא הזה, יגיע, אם צריך הוא יזמין משטרה, יזמין כוחות נוספים כדי לבצע סריקות, לאתר את אותו ילד, שלא חס וחלילה יהיה לנו נעדר, ואז נחפש אותו בעיר מבלי לתפוס אותו. אז דבר ראשון, איך שאתם מרגישים שילד בורח, לדווח כדי לאתר אותו כמה שיותר מהר. שחרור ילד לגורם שאינו מוסמך להוציאו, יש סכסוכים של משמורת, החזקת ילד יום ככה ויום שמה, אתם אמורים לדעת, אתם אמורים... דומה, שתדעו, יש גם משמורות, צווים שאסור לאבא להגיע, אז אסור לשחרר את הילד לאבא או לאמא, הכל תלוי בצו שמציגים בפניכם. ישנם אלימות הורים, אם יש אלימות הורים, אפס סובלנות לגבי אלימות הורים, אלימות הורים זה אפס סובלנות, אחת שצועקת, מרימה יד, לא יודע מה, ונראה לכם שזה הולך להיות יותר חריף, פשוט לחצן מצוקה, או להתקשר לקב"ט לגבי הנושא הזה. דגשים לפעילות בחנוכה, אני מבין שבחנוכה אתם לא מדליקים אש, לא עושים סופגניות, לא מתגנים, פשוט לא מדליקים אש, אז זה יותר טוב. הבנתי שמשלומי שאתם עושים חנוכיות, לא עם חומרים דליקים, עם עץ דליק או פלסטיקים או משהו כזה, אז טוב מאוד, כי חל איסור להדליק אש במוסד החינוכי, גם חל איסור הכנת נרות שעווה, כי זה עלול לגרום לנזקים לילדים. אני לא יודע אם אתם מדליקים נרות, אבל אני אתן לכם פה דגשים מסוימים שאני חושב שאתם לא עושים את זה. תלמידים ידליקו נרות אך ורק מנר לנר, בהשגחת אחד בוגר, או מנהלת, או אחד מהצוות, שיהיה נוכח בנושא הזה. אם אתם מדליקים נרות, גם שילדות עם שיער ארוך, שלא יהיו ליד הנרות הדולקים, שאם חס וחלילה השיער יתפס באש, וזה לא נעים. אם מניחים חנוכיה ליד החלון, יש להקפיד להניח על משטח יציב, אין לרקוד עם נרות דולקים, יש להרחיק את החנוכיה מחומרים דליקים, כמו וילון, מפות, נייר, יש לוודא מראש את יציבות החנוכיה והנרות שעליה. הבנתי שאתם לא מכינים, לא מדליקים אש, אז אין צורך שאני ימשיך בנושא הזה. אותו דבר אני גם לא אמשיך, אתם לא מדליקים אש, הבנתי שאתם לא מכינים סופגניות, לא מדליקים אש, אז אין טעם שאני אעבור בנושא הזה. דגשים להבטחה. קב"ט המוסדות חינוך הוא הכתובת המקצועית לכל שאלה, לכל בעיה, לכל אירוע, לכל דבר שנראה לכם משהו שהוא
אפילו משהו שהוא לא מרגיש טוב לכם, שבן אדם מסתובב, בן אדם נכנס, בעל מקצוע שנכנס והתנהג בצורה מוזרה, אפילו שיש לו אישור, התנהג בצורה מוזרה וכדומה, לתדע את הקב"ט, להסביר לו במה אתם חושדים, במה אתם חוששים, והוא יגיע ויבדוק את הנושא הזה. כל דבר, לא להתבייש, זה התפקיד של הקב"ט, והוא צריך לטפל בנושא הזה. אתם לא יוצאים לחופשות, לפעילות חוץ מבית הספר, אז ככה שהכל בסדר, כל הפעילות נמצאת בתוך בית הספר. בית ספר הוא מתחם גדול, בעיות שליטה, בכל בית ספר יש מאבטח, אז אין כזה דבר, אין היעדר מאבטח, בכל בית ספר יש מאבטח, ליווי תלמיד, פשוט לשים עין, להיות בהשגחה, לתלמידים שמתפצלים, הולכים, מתחבאים, מסתתרים, אז תשימו לב, כי החצר היא ענקית, גדולה, תשימו לב לגבי הנושא הזה. הוא אישור העסקת בגיר לכל עובד קבלן, מי שמוציא היעדר עבירות מין זה הקב"ט, ומי שבודק את זה זה השומר, מאבטח, אין לכם בנושא הזה שום נגיעה. תאי שירותים נפרדים, זה קיים. פעילות חנוכה גורמת להפעלת מערכות גילוי אש. אם אתם מדליקים אש באזור הכיתה או במסדרון, יש גלי עשן שנמצאים במסדרון ובכיתות, שעשן, אפילו העשן של סיגריה, הוא מדליק את המערכת ומצפצף בנושא הזה של מערכת גילוי אש, אז תשימו לב שאתם לא מדליקים אש, אבל מי שמדליק אש, שהוא עלול להפעיל את המערכת גילוי אש, ואז זה כיבוי אש, כל המערכת מוקפצת לנושא הזה. כמו שאמרתי, שחרור תלמידים מבוצע בליווי איש צוות, או לחילופין פתק חתום על ידי מנהל הקייטנה, וממתינים לו בכניסה בן משפחה. איומים במהלך הפעילות, ירי טילים, יש לנו ירי טילים, כמו שאמרתי, שבוע שעבר היה, אתמול, בדרך כלל זה בלילה, אבל יש לנו גם בצהריים, כמו שבוע שעבר ביום רביעי, הייתה לנו אזעקה בצהריים, אז תשימו לב שיש לנו עדיין איומים בנושא הזה, המלחמה עדיין לא נגמרה, המלחמה עדיין קיימת, יש לנו בכמה וכמה איומים, כמה וכמה זירות מלחמה, אז חוץ מאשר בנושא הזה, אז תשימו לב שיש אזעקות, שיהיה לכם אפליקציה בנושא של, באפליקציה נותנת לכם גם רעידת אדמה, אפליקציה של פיקוד העורף, ירי טילים, רעידת אדמה, כטב"מים וכדומה, אז הנושא הזה של רעידת אדמה, אתם יוצאים משטח בית הספר, מהמבנה עצמו לשטח כינוס, שריפה אותו דבר, יוצאים לשטח כינוס, מוודאים כל כיתה וכיתה, מוודאים שכל הילדים נמצאים שם ולא שכחתם מישהו בשירותים, בחדר מנוחה או באחד החדרים, כל כיתה, כל מנהלת תבדוק שהילד, אותו ילד נמצא, יש לה 10 ילדים, היא תבדוק שיש 10 ילדים, לפי רשימה שמית אחר כך. 20 ילדים לפי רשימה שמית, ככה אף אחד לא ישכח בתוך המבנה עצמו. קיום לימודים לפי מדינות התגוננות, פיקוד העורף נותן לנו הנחיות לגבי הנושא הזה של המשך פעילות, מתי נכנסים למקלט, הכי מוגן שיש, מוגן תקני. עכשיו אם אתם לא הספקתם תוך דקה וחצי להיכנס למרחב מוגן, למקלט עצמו, ואתם נמצאים רחוק, לתפוס מחסה במקום שהוא הכי מוגן שיש, ולהסתתר, כי 10 דקות לפחות, 10 דקות, דקה וחצי זה להיכנס למרחב מוגן, ו10 דקות להמתין במקום, עד לסיום הנושא הזה של ירי טילים, או נפילת כל מיני יירוטים. מדרג התגוננות, פיקוד העורף, כמו שאמרתי, משנה מדי פעם את המדיניות, את ההנחיות, אז תעקבו אחרי זה לפי האפליקציה של פיקוד העורף, באחריות מנהלת הקייטנה, או מנהלת הקייטנה להתעדכן
בנושא הזה מדי פעם, כדי לדעת מה ההנחיות של פיקוד העורף. מדרג ירוק זה ניתן לקיים פעילות חינוכית ללא הגבלה, לימודים בתוכנית, אפשר ללמוד בנושא הכי מוגן שיש, לא חייב מקלט או ממ"ד, זה במדרג הירוק. מדרג צהוב ניתן לקיים פעילות חינוכית שאפשר להגיע אליו תוך דקה וחצי, זאת אומרת מרחב מוגן, תקני, תוך דקה וחצי אתם צריכים להיות שם, זה לגבי מדרג צהוב. לימודים בתוכנית מיגון תקני, כמו שאמרתי, להכיר את מקום, את המרחב המוגן שיש לכם, את המקלט, לא יודע מה, תבקשו מהקב"ט, לא יודע מה, אפילו שילוט, אם יש לכם שילוט, זה להגיע לכיוון המקלט, שיהיה לכם שילוט מתאים עם חצים לכיוון המקלט, ככה שכולם ידעו וכולם יזכרו את המקום הזה. תיקי חירום, בהחלט מנהלת הקייטנה להרחיק תיק חירום, תוכנית פינוי לשעת חירום, אני חושב לבתים של הבית ספר יש להם את הנושא הזה, מצבי חירום, ירי טילים, רעידת אדמה, שריפה, צונאמי, מי שקרוב לאזור חוף הים כמו טבנקין, כמו בית ספר טבנקין שהוא קרוב לחוף הים, אם יש לנו צונאמי, אז יש שם תוכנית פינוי בנושא הזה, שתדעו. להכין כמות תלמידים עם רשימה שמית של כל התלמידים שנמצאים בקייטנה, חלוקה לפי כיתות, כל כיתה שתדע כמה תלמידים, כמה תלמידים, רשימה שמית, קומה ראשונה X תלמידים, קומה שנייה X תלמידים, ככה שתדעו כמות תלמידים לפי רשימה שמית. רשימת תלמידים אלרגיים, יש ילדים שהם אלרגיים, אז שיהיה לה רשימה לכל מנהלת קייטנה, לכל כיתה, שיהיה לה שם רשימה של ילדים אלרגיים, שידעו, נגיד בוטנים, נגיד חלב, ביצים וכדומה, לא להכניס, אסור, בתכלית האיסור, כשיש ילדים אלרגיים, להכניס ציוד כזה לתוך שטח בית הספר. אז אם יש כאלה ילדים כאלה, שיהיה לכם רשימה, שאנשי הצוות ידעו שיש להם 1, 2 ילדים כאלה, והיכן המזיקים נמצאים, מזיק אפיפן, היכן הוא נמצא. אז שדברים כאלה ידעו, כי זה מציל חיים, וזה סכנה לאותו ילד שהוא אלרגי, אם באותו זמן לא מזיקים לו. עכשיו אמרתי, בתיאום ובהנחיות של 101, אם להזיק או לא להזיק. מרחב מוגן מקלט, מרחב מוגן יהודי לכל כיתה. לכל כיתה אין מרחב מוגן, אלא יש מקלט שמגיעים אליו, אז ככה שכל כיתה תדע איך להגיע למקום. שטח כינוס בעת פינוי, שכל כיתה תדע איך להגיע למקום. אני מציע ביום הראשון כבר לבצע תרגיל של ירי טילים ושטח כינוס, שתדעו, שכל הצוות ידע היכן המרחב המוגן כדי להיכנס לתוך המרחב המוגן, המקלט. אותו דבר לגבי שטח כינוס, שכל כיתה תדע היכן השטח כינוס, ולהגיע למקום כמה שיותר מהר. בשיא הזהירות, אם יש אזעקה, כשאתם נכנסים למקלט, הולכים לא ריצה, לא הליכה מהירה, אבל שאף אחד לא ייפגע תוך כדי. אנחנו שמים לב שכל פעם שיש אזעקה, אנחנו שומעים על 9 נפצעים, 11 נפצעים, והכל נפצעו ממה? מזה שהם הלכו לכיוון המקלט, או על הממ"ד, ואז נפלו מכיסא שעמד מולם, או נפלו בגלל שלא ראו את המדרגות, או נפלו בגלל מעקה כלשהו, ונפצעו. אז שימו לב, כשאתם הולכים עם הילדים, בשיא הזהירות, במסודר ובבטיחות. שטח כינוס, כמו שאמרנו, יש להוסיף תרשימים המחישים תוכניות הפינוי, זה שהבאתי בנושא הזה. כל דבר, כל נושא של התיק, יש להתייעץ עם רכז הביטחון, בנושא הזה יש לו את זה מסודר. ירי טילים, תדרוך הצוותים וילדים בהנחיות התגוננות, קביעת תוכנית, כמו שנאמר, הכי מוגן שיש, אם אתם לא מגיעים תוך דקה וחצי,
אז להגיע למרחב הכי מוגן שיש, איפה שיש, שאתם חושבים שהוא הכי מוגן שיש, תמתינו שם, תשבו, ידיים על הראש, כדי להתגונן מנפילה של יירוטים וכדומה. קיום תרגיל, כמו שאמרתי, תרגיל טילים, ירי טילים בכל מקום, בכל בוקר, פה רשום בכל בוקר לכלל הילדים והצוותים. אני לא יודע אם אתם אמורים לבצע כל יום, כל בוקר תרגיל ירי טילים, זה אנחנו נעשה את זה ביום הראשון, רק ביום ראשון כל הכיתות, כל הבתי ספר יעשו תרגיל, ובאמת לראות שמגיעים תוך דקה וחצי, במידה ולא הגענו אז אנחנו נחזור על התרגיל, אבל רק ביום הראשון אנחנו עושים. בסדר, אין בעיה, כי פה רשום, אז כן, נדבר כן, עם הקב"ט אם נעדכן את זה. יש שינוי, כן, בטח. יש לסמן את המרחב, כמו שאמרתי, בשילוט בולט כדי לדעת אה, היכן המוסד, היכן המרחב המוגן. מצב של ירי טילים, יש להגיע למרחב המוגן, כמו שאמרתי, תוך דקה וחצי, 90 שניות. אם, כמו שנאמר, אם אתם לא עומדים בזמנים, לעשות תרגיל נוסף כדי להגיע בזמן, אבל בשיא הזהירות, זה תרגיל, אז בשיא הזהירות, לא לרוץ, לא להאיץ את הילדים, כדי שאף אחד לא יפצע. במידה במהלך התרגיל זמן התגובות עולה על דקה וחצי, יש להודיע לקב"ט המוסך במיידי. לא יודע, אם אתם לא עומדים בדקה וחצי להגיע לשם, אז תודיעו לו, והוא ימצא פתרון בנושא הזה. פינוי המוסד במצבי חירום, תדרוך הצוותים לילדים למקרה של שריפה, כמו שאמרתי מקודם, שריפה, רעידת אדמה, יש גם דליפת חומר, זה דליפת חומר כמו גז, גם גז זה חומר מסוכן, זה עלול גם לגרום לפיצוץ. אז אם יש כזה דבר, נתיבי המילוט, שתדעו איפה נתיבי המילוט ושטח הכינוס, נקודת הריכוז ושטח הפתוח, בשטח פתוח ולא בשטח סגור, רישום תלמידים וספירה, כל כיתה וכיתה היכן נמצאים, עדכון קב"ט המוסך, אם יש נגיד ריח של גז, לדווח לו. בדרך כלל כשיש ריח של גז לא יוצאים מהכיתה, אלא סוגרים את החלונות, לא מדליקים את המזגן, מקבלים את המזגן, סוגרים את החלונות וממתינים להנחיות לגבי הנושא הזה. היה לי מקרה של גן ילדים שהריח גז חריף מאוד, הם לא ידעו מאיפה זה, קיבלו הנחיות לסגור את הדלת, לא להוציא אף אחד, את החלונות, לכבות את המזגן, ולהמתין עד להחלטה אחרת. כיבוי אש הגיע ביחד עם המשטרה, עשינו סריקה, התברר מבנה ליד, הבלוני גז היו פתוחים, גרם לריח, גרם לדליפה חזקה של הגז, הם סגרו את זה, ואז הגן קיבל הנחיה להמשיך בפעילות. אז תשימו לב, כל דבר שהוא לא נראה לכם, ריח מוזר, רעידת אדמה וכדומה, זה פשוט לקחת אותם לאזור שטח הכינוס כדי למנוע פגיעה בילדים. זה כולל שריפה, רעידת אדמה, דליפת חומר מסוכן. לגבי צונאמי, אמרתי שיש לכל בית ספר תוכנית בנושא הזה, כמו בית ספר טבנקין, כמו ציינתי. נקודת ריכוז בשטח הפתוח, רישום התלמידים, עוד פעם, לרשום את התלמידים, לספור אותם, ולעדכן את הקב"ט לגבי הנושא הזה. יש לבצע תרגול פינוי ילדי המוסד, אם אתם מבצעים איזה תרגיל כלשהו לשטח כינוס, או צריך לצאת משטח המוסד החוצה, וזה תרגיל, זה עד הפתיחה של השטח, או של השער, או של שער חירום, או שער כניסה, עד לשמה, וחוזרים בחזרה. לא לצאת מחוץ למוסד החינוכי. דיווח בעת אירוע, כמו שאמרתי, הפעלת לחצן מצוקה, עוד פעם אני חוזר, הפעלת לחצן מצוקה זה לחצן, הוא חדש, אתם לוחצים בין 3 ל-5 שניות, ואז יש לכם קשר עם המוקד העירוני. אם אין לכם, המצוקה לא עובד וכדומה, יש 107, זה המוקד העירוני. חיוג ל-100, אם אתם צריכים משטרה, משהו חריג שקרה שם, לא יודע מה, שמעתם יריות, שמעתם פיצוץ, אז אתם יכולים לחלק למשטרה, או לחלק לקב"ט, כדי לקבל הנחיות, או שיכול להיות שהוא, כמו היום, גן בקהילת קנדה, שאמרו לי יש פיצוצים וכדומה, אנחנו לא יודעים מה זה, אז מדובר בבום אלכוהולי של מטוס, אז הסברתי להם שהכל בסדר, והכל נרגע.
חיוג 102 זה כיבוי אש, 101 זה מד"א. במצב שאינו מסכן חיים, במצב שאינו מסכן חיים, להתקשר לחירום רפואי, שזה כוכבית 2326, חיוג מהיר, או 1-755-0096, זה מוקד חירום לגבי זימון של חובש, זה בלי תשלום, הילדים מבוטחים 24/7, אז לא להתבייש, לא לפחד, אתם צריכים לשלם וכדומה, אין כזה דבר. הילד קיבל מכה, נפצע, קיבל מכה בראש, אתם לא רואים פציעה, אתם לא רואים שום דבר שהוא נראה לעין, אבל אתם חוששים שקרה משהו, להזמין את מד"א, שזה המספר הזה, להזמין אותו, כדי שיבדוק את אותו ילד, והוא ייתן חוות דעת אם לפנות או לא לפנות, או לתדע את ההורים, שיקחו אותו לקופת חולים כדי שיבדקו אותו. זה לגבי מצב שאינו מסכן חיים. במצב שהוא מסכן חיים, אתם, כמו היה לי לפני 3 שבועיים, לפני שבועיים בגן ילדים, ילדה שהחום שלה עלה, התחילה לפרכס, היה שם קצת לחץ, והתקשרו אליי, אני אמרתי להם במיידי להתקשר ל-101, כי ברגע שיש סכנת חיים, אתם מזמינים 101, לא תשלום, לא תשלום, לא מנע אותך להזמין, הוא מד"א שם ויתחיל לבדוק, ולגבי התשלום, אחר כך אנחנו נדע. ברגע שיש סכנת חיים, 101, בלי שום חשבון, בסדר? ולהודיע להורים, על כל פציעה, להודיע להורים בנושא הזה. אם יש פינוי דחוף של אותו ילד, ההורים בגן הזה, ההורים הגיעו, הילדה ביחד עם ההורים לבית חולים וולף, הייתה במצב קשה, קשה מאוד. בבית החולים עיצבו את המצב שלה, ולאחר כשבוע וחצי המצב שלה חזר למה שהיה, והיא חזרה לגן בריאה ושלמה. זה באמת היה נס חנוכה, אני הייתי שם במקום, זה באמת היה נס חנוכה. על כל אירוע דיווח לקב"ט בזמן אמת, כדי שהוא יתעדכן וייתן לכם הנחיות בנושא הזה. פרטי הקב"טים, יש לנו 3 קב"טים, יש לכם 2 קב"טים. אמרתי יוסף צל צפון, מי שבתי ספר יוסף צל צפונה, זה ליאור קלני, קלני, 0. שמה. ילדים. 5, לגבי גן ילדים זה אני, אז אין לכם שום קשר, אתם לא צריכים את הטלפון שלי, כי יש לכם 2 קב"טים אחראיים, רציניים, אז תשתמשו בהם. אם יש לכם בעיות בנושא הזה של כיבוי אש, מערכת גילוי אש פעלה, צלצלה, צרחה וכדומה, יש את יואל יתחכן, שהוא אחראי על הנושא של כיבוי אש. עכשיו, 734-7007. זה יואל יצחקן, שהוא אחראי הנושא של הנושא הזה. לסיכום, תשמרו על עצמכם, שיהיה לכם חג שמח. ילד באישור של, כמו שאמרתי, בכתב של ההורים, באישור של ההורים, כל עוד אין בן משפחה שהוא מגיע וקולט את אותו ילד בכניסה, עדיף לא לשחרר אותו, כי היו מצבים כאלה שפשוט לא הגיעו הביתה, והיה לנו אירוע נהדר בנושא הזה, אז אנחנו לא לוקחים שום דבר. יש כאלה ששולחים את השכנה, או קרוב משפחה וכדומה, אם הם מודיעים לכם שהם שולחים את השכנה בשם יהודית לקחת את הילד, אין בעיה.
את הדוד אבי שהוא בא לקחת את הילד, אין בעיה. אבל לשחרר את הילד שהוא לבד, ללכת לבד, לא. זה ההנחיה, אין מה לעשות. אוקיי, טוב, תודה רבה משה, תודה רבה לכל מי שהשתתף, תודה. שעלה, שזה בערב חג, אני יודע שזה צפוף לכולם, וכולם עם הדלקת נרות, אז תודה לכולם באמת, זה היה חשוב מאוד כל ההדרכה הזאת, בשביל שנוכל באמת לקיים את הקייטנה, אז שתהיה לנו קייטנה מוצלחת, אמן. ותודה וחג שמח לכולם, להתראות. אמן, חג שמח.